שיחה לחוכמת הקבלה, שיעור מספר 35. אנחנו נמצאים באותיות פי ד', נלמד היום פי ד' בפי ה' בעזרת השם. פי ד' ופי ה' באים לסגור לנו את עניין, פחות או יותר, מהי הגדלות בעולם הנקודים. למדנו בשיעור הקודם, שישנם בית מדרגות בראש הנקודים, ראש הזכר וראש הנקבה. ראש הזכר הוא בחינת כתר וראש הנקבה הוא בחינת אבא ואמא, שהם יוצאים על בחינת וק דבינה ווק גמורים. וק דבינה נקרא בית התלבשות ווק גמורים נקרא א' דאוביות. ראש הזכר יוצא על בית התלבשות, כשכמובן א' דאוביות עוזר לו, וראש הנקבה יוצא על א' דאוביות. שאלנו, הרי כאשר הם עולים לראש הסג, אותן נקודות הסג הם מעלים גם אינפורמציה של ד' ג'. אז מדוע לא יוצא ד' ג' קודם שיוצא בית א'? הרי ד' ג' יותר גבוה. הוא נתן לנו תירוץ כי המקום גורם. מה זה המקום גורם? למדנו שההתבטאות של כל בחינה צריכה להיות לפי מקומה. שמורה לא ילמד בשוק. ובשוק הוא הולך לקנות את הפירות. ולכן כל דבר צריך לעשות לפי מקומו. היות ומלכות, או היות והמסך, כשעלה לראש הסג, עלה למקום נקווה עיניים. ובנקווה עיניים, זה מקום של השפעה. לכן לא יכול לצאת שם בחינה ד' שהיא במקום של קבלה. בזה הזכרנו גם את מה שלמדנו באות עין ב'. ולמדנו שם תירוץ נוסף, ששם אמר לנו שיש הבדל בין עצם להתקללות, שעל פי סדר המדרגה צריך לצאת בית א' ולא ד' ג', ולכן יוצא בית א' שהוא העצם, עצם המדרגה, ולא ד' ג'. ולכן התירוץ של קטן מתבטל בפני גדול, לא תופס במקום הזה מפת בית הסיבות. בזה באנו לסיפוקנו להבין, פחות או יותר, למה יוצא בית א' קודם ד' ג'. ועדיין צריכים להבין איך אחרי שיצא בית א' יצא ד' ג'. אז עוד פעם עד כאן מה קרה. אחרי שנקודות הסג, המסר דה נקודות הסג יזדקך ועלה לראש של סג. סג עכשיו צריך להוליד את עולם הנקודים על פי האינפורמציה שהמסר דה סג העלה לראש. הוא העלה אינפורמציה של בית א' מצומצם בצמצום ב' ושל בית א' שהתקלל עם ד' ג'. מה יצא קודם? קודם יצא בית א' לבית הסיבות שאמרנו. אחרי שיצא בית א', מה עם ד' ג'? ואומרים, גם אנחנו צריכים לקבל את מבוקשנו. תולידו גם אותנו. בא אור הפסג, אור גדול. מוריד את ההי תתאה שהפריע למדרגה, הפריע לגדלות, מוריד אותה למקום הפה חזרה. אבל רק בכתר, שהוא הראשון, זה נקרא הערה על ידי הטבו. והזיווג הזה, או הערה על ידי הטבו, הוא בא ונותן את אפשרות לגדלות לכתר. לאחר שנקבל את הגדלות לכתר, נראה שגם הבבים צריכים לקבל גדלות, אבל הם לא מוכנים לקבל גדלות. הבינה, שהיא צריכה לעשות את הזיווג דעקה, לא רוצה את הגדלות, אם לא, הבנים יבקשו ממנה. ולכן, הכתר מעורר את הבנים, תכף נראה מי הם, הם באים לבקש מאימה, ואז היא עושה זיווג פנים בפנים. בואו נראה זה בפנים. עוד פי ד' ולפי חכתה, אחר שהזון דאק שלמטה מתאבו, המשיכו את האור החדש. על ידי המן שלהם, מהפסק דאק, והירו אותו לראש הנקודים. הנה מתוך שפרצוף אף דאק, אין לו נגיעה בצמצום בית הנעל הזה. שאלה את הבחינה ד' למקום נקווה עיניים,
על כן כשהאור שלו נמשך לראש שתי נקודים, חזר וביטל בו את הצמצום בית. שאלה, מקום הזיווג לנקבי עיניים. והוריד בחזרה את הבחינה דלת למקומה לפה, כמו שהייתה בעת צמצום א'. דיינו במקום הפה זה ראש. אומר. כאשר גמור לקבל על בית א', אז דלת ג' עלה לראש חזרה. ואמר לו, אני רוצה גם על דלת ג'. הוריד אור שנקרא אור הבשג. שאור שר לצמצום א', והוריד את ההית התא שעמדה באמצע המדרגה, שחצתה את המדרגה למטה לפה. עכשיו, כשירדה לפה, אפשר לעשות עליה זיווג. ונמצאו על ידי כך. ג' הכלים, אוזן חותם פה, שהיו מתחת לפרסה, חוזרים להיות מעל הפרסה, והופך להיות ראש של גדול, של זכר, אומנם אבל של גדול. מה זה ראש גדול? שמתפקד לא רק עם גלגלת הביניים, אלא גם עם האחאפ. האחאפ חזרו למדרגה. לכן אומר, ונמצא, נמצאו ג' הכלים, אוזן חותם פה. שם מסיבת, צמצום ב' נפלו מהמדרגה. הנה אתה, מה זה אתה? כשבא האור הגדול, אור הבשג, והוריד את ההית אתה, אז ירד שוב, מקום הזיווג מנקבי עיניים אל הבחינה ד' במקום הפה זה ראש. ועל ידי כך, התגבר על מה שאמר קודם, שהמקום גורם. דיינו, המלכות והמסך לא נמצאים כבר בנקבי עיניים. קודם אמרנו שהמסך נמצא בנקבי עיניים והמקום גורם שלא יקבל על דלת ג'. עכשיו כשבא אור הפסג הוריד את היתתה לפה. ומאחר שהבחינה ד' כבר במקומה, יצא שם 10 ספירות בקומת כתר. מה זה קומת כתר? רוצה לומר קומת כתר בקירוב. למה בקירוב? תגידו לי. כתר בקירוב בגלל שזה ד' התלבשות ולא ד' דאוביות. כי מדובר על רשימות שעלו לאחר הזדקחות גלגלת. כמו שדיברנו על בית ההתלבשות, שזה בינה בקירוב. אותו דבר פה, זה דלת, זה יחידה בקירוב. קומת כתר בקירוב. והנה נתבהר. שעל ידי אור החדש, המשיך הזון דאק, אל הראש דה נקודים, הרוויח ג' אורות. נשמה חיה ביחידה. למה? כי יש לו ג' כלים. של אוזן חותם פה, שהם בינה וזון. וכאשר יש את הכלים הנמוכים, גם האורות הגבוהים באים למדרגה. שהיו חסרים לו אותם אורות בעת יציאתו מתחילה. כי איך יצא מתחילה? יצא על בית א' וגלגלת בעיניים. והיה חסר לו את האחאפ מתחילה. קיבל רק נפש רוח, כי היה לו רק בית כלים. ועכשיו מקבל את כל הנר על חיים. עם כל הכלים, עם כל האחאפ. כמובן במדרגה שלו, בגובה קומה שלו, אבל את כל הכלים זה כבר לא ראש שיש לו רק גלגלת ועיניים. כתוצאה ממה זה? מאור הבשג. מה זה אור הבשג? אור שבא מצמצום א'. ולכן הוא מעורר את הרצונות הגדולים, נותן להם חיות עם מסך. אז מה הבעיה אם הוא נתן מסך? שאסור היה להשתמש בזה. עוד לא מתוקן לזה. לא רואה פסג, בעצם יש עכשיו את כל הכלים, גלגלת העיניים והחאפ. בקטר, באבא ומה עדיין.
אומרת, האמא, גם אם יש לה את הכל, יש לה כבר גדלות, היא אומרת, אני לא רוצה למשוך אור על האחפ האלה. למה? אין לי בשביל מה. הטבע שלי זה השפעה. הטבע שלי להיות באחוריים לחוכמה. האבא בא ואומר לה, תראי, יש חוכמה במדרגה. רוצה חוכמה? מה היא אומרת? לא. באיזה תנאי רוצה חוכמה? למה שתהפוך את טבעה? רק אם יהיו בנים, הזון, שבאים ומבקשים ממנה את החוכמה. אם לא, אין לה בשביל מה. אין לה בשביל מה לקבל את זה. עוד פעי. ונתבהר היטב הקטנות והגדלות דנקודים. גדלות יצא קודם בגלגלת הבעיניים. כלים גלגלת הבעיניים. ואחר יצאו מחוץ למדרגה. אשר צמצום ב' שאלה את היטתה, שהיא בחינה ד' למקום נקווה עיניים ונגנזה שם, גרם לקומת הקטנות דנקודים שהוא קומת דבק או זעיר אנפין באורות דנפש רוח. והיו חסרים שם בינה וזון דקלים, ונשמה חיה יחידה דאורות, מטעם הפכיות כלים ואורות. כי למדנו שאם יש לי רק כלי אחד, אז יש לי רק אור אחד במדרגה. דהיינו רק האור הקטן ביותר, נפש. ואם יש לי בית כלים, כמו מקרה הקטנות שלנו, אז יש לנו בית אורות, נפש ורוח. עכשיו, כאשר בא הרב סג, ונתן לי עוד כלים, אז יש לי גם נשמה חיה ויחידה דאורות. ועל ידי ביאת אור חדש דאב סג, דאק, אל הנקודים, חזר הצמצום א' למקומו. זאת אומרת, התבטל הצמצום ב'. מותר או אסור? אסור. למה אסור? כי ראש א' איסות לא התבטל ושומר על צמצום ב', וכתר החליט לקבל צמצום ב' בלי שבעצם מותר להתפשט עם האור הזה. ועל ידי ביאת אור חדש להפסג, יש עכשיו צמצום א', מצד אחד רוצה צמצום א', בא לפעול צמצום א', מצד שני, צמצום ב' שולט במדרגה. דומה לחטא אדם הראשון, שהציווי של הבורא יתברך עדיין עומד וקיים, שלא תוכל מעץ הדעת. אבל על ידי כל מיני מחשבות מוזרות, שהן לא לגמרי לא אמיתיות, כי כל מה שרצתה לאכול מהעץ, כל מה שרצתה, רצו בעולם הניקודים, זה לקבל על גדלות, כפי מטרת הבריאה. לא חס ושלום לחתו, אבל זה הביא לחטא. למה זה הביא לחטא? כי קיבלו את האור במקום שאסור ונשברו. בואו נראה. וחזרו רבי לה וזון דקלים לראש. כי היטתה ירדה מנקבי עיניים וחזרה למקומה למלכות הנקראת פה. ואז נעשה זיווג על בחינה ד' שחזרה למקומה. שלמדנו קודם שהמקום גורם, בגלל שהמלכות נמצאת בנקווה עיניים ולא בפה, אז אפשר לעשות זיווג על דלת ג'. עכשיו אותו מורה חזר על הכיתה, מה שדיברנו ממנו קודם, עכשיו יכול ללמד. ויצאו 10 ספירות בקומת כתר ויחידה. מה זה כתר ויחידה? דלת היא התלבשות. ונשלמו על הרלחי דאורות, והכחב דזון דקלים, ולשם הקיצור, מכאן ואילך, נכנה להצמצום ב' והקטנות, בשם עליית היטתה, וירידת אחפ למטה. אז מה זה יהיה צמצום ב' מבחינתנו מעטה? עליה תהיית אתה לנקווה עיניים, ואת התוצאה של זה שירידת האחר, ואת הגדלות נכנה בשם ביאת אור הבשג. למה? מה זה יגרום? זה יגרום שבא אור הבשג להוריד את תהיית אתה. ולגדלות במדרגה. ומחזירים את האחפ למקומם. איך הם עושים את זה? איך בא אור כזה גדול, מחזיר את האחפ? מה המנגנון
שאור הבשג מתקן את הכלים. התשובה היא, שאור הבשג מעורר את הרצונות הגדולים. והיות ומעורר את הרצונות הגדולים, אז הם באים לבקש אור. כל זמן שלא היה מה שעורר אותם, לא באו מצמצום א', לא התעוררו הבחינות האלה. הם מקבלים הרגשה שאפשר לקבל בעלונת להשפיע. למה? כי הם עוררו את כל הרצונות הגדולים, לא רק את הרצונות של ההשפעה, עוררו את העני של האדם. וזה מסוכן מאוד. זה כמו אגו. עוררו את האגו שלו עכשיו, השאלה משתמש בו נכון או לא נכון. עוררו את הבחינה העצמית שלו, החזקה, על ידי זה שגילו לו, גילו לו את הכישרונות שלו, גילו לו את הרצונות שלו. לא מגלים לנו היום, למשל, את הרצונות שלנו. אנחנו מגלים לנו רצונות של העולם הזה, צעצועים קורא לזה בעל הסולם, הרבש. מגלים לנו צעצועים כמו ילדים קטנים, כמו ילדה שמשחקת בבובה. למה? כדי שלא נפגום. אבל אם היו רוצים לגלות לנו את הרצון האמיתי והגדול, היה צריך לבוא אור מהמקום של הרצונות הגדולים האלה הרוחניים, ולהעיר בנו, ואז יהיו מתעוררים לנו הרצונות האלה. מפעם לפעם מתעוררים לנו רצונות כאלה. לכן מה התפקיד של אור הבשג? לעורר בנו את הרצונות מהמקומות שמתאימים לאור הזה. אם אני עורר ויהיה לי מותר לקבל, זה מצוין. אם אני עורר ולא יהיה לי כוח לקבל, זה יהיה רע מאוד. זה עלול לגרום לחטא יותר גדול. גם תזכור, תמיד שגלגלת ביניים הם שמות דעשר ספירות כחב זון דרוש. ולגוף אני מכנה אותם בשמות אחרים. באיזה שמות אני מכנה לגוף? מכנים אותם חגת נהי. וגם נחלקים אותם חגת נהי לפי גלגלת הביניים והחפ. למה? נחלקים לפי גלגלת הביניים והחפ. כי החסד וגבורה ושליש עליון לתפארת עד החזה הם גלגלת הביניים. שאם ניקח את הבחינות הפרטיות של, של הזירנפין, שהוא הגוף, אז יש לנו חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד ויסוד. חסד כנגד הקטע, כנגד גלגלת. הגבורה כנגד חוכמה, כנגד עיניים, תפארת כנגד בינה, כנגד אוזן, או נקווה עיניים. אז מה אומר לנו? חסד וגבורה בשביל שלום תפארת את החזה, הם גלגלת בעיניים ונקווה עיניים. זאת אומרת, אם אני מחלק את זה פה, אז זה באמת גלגלת עיניים, ונקווה עיניים זה נורא כחלק העליון של האוזן. עד החזה. אז גם בגוף יש את החלוקה הזאת. אז כמו שבראש נראה שמלכות עשתה זיווג בנקבי עיניים, ככה גם בגוף תהיה פה פרסה. והוא יתקבל עד לפה ולא בטבור, עד החזה. פה אפשר לקבל. לכן אמר שגם הגוף נחלק לפי גלגלת הביניים ואחר, ופה במדרגה נשארה גלגלת הביניים, ואחר שהיו צריכים להיות פה, יורדים למדרגה התחתונה. גם תזכור שגלגלת הביניים, וגלגלת הביניים או חגת עד החזה, מכונים כלים דפנים. למה כלים דפנים? פנים זה צד החשוב. כי בהם אפשר לקבל את האור. לכן אני מקרה עם צד הפנים. כמו בצמצום א', עד הטבור, פה זה עד החזה. ואחר,
או בית שלישים תחתונים, אחת מצד הראש, או בית שלישי תפארת ונעים מצד הגוף שמחזה ולמטה, יכולים כלים די אחוריים. אז מה זה כלים די פנים? אותם כלים שבנויים על רצונות של השפעה. מה זה כלים די אחור? אותם רצונות הבנויים על רצון של קבלה. וכן תזכור עניין בקרעת המדרגה, שנעשה עם צמצום ב', שלא נשאר בכל מדרגה, רק הכלים די פנים לבד. וכל תחתון יש בפנימיותו הכלים די אחוריים של העליון. שלמדנו החפ של העליון נמצא במסגרת הפנים או ראש הנקבה או בבחינת סג של התחתון ממנו. אז בכל מדרגה יש את שתי הבחינות האלה. אשר לא נשאר בכל מדרגה על ידי הבקיעה, הכלים די פנים וכל תחתון, יש בפנימיותו הכלים די אחוריים של העליון והכלים הפנימיים שלו. והכלים שלו עצמם הם היותר חשובים מהכלים מהמדרגה התחתונה. אז מה אמר לנו פה בקיצור? אמר, אור הפסג בא ומשנה את הסדר. במקום שיהיה רק גלגלת הביניים בלי החפ, יש גלגלת הביניים עם החפ. זה מה שאמר פה. החזרה של החפ קורית כשמגיע אור הפסג, חזרה של החפ קורית באופן אוטומטי, או ש... יש שם שני שלבים. מה זה שני שלבים? חזרה של היית תא על המקום, ורק אחרי זה החזרת החפ. כי החפ נפול בצד התחתון. אני לא מבין את השני שלבים האלו. יש בזה שלבים. כמובן שיש בזה שלבים. יש שלב של השלמת כלים, אחר כך יש עיבור וכן הלאה. רק פה בנקודים לא היה את כל השלבים האלה. פה בנקודים היה ההבדל בין התעוררות הרצונות של צמצום א' ואחר כך זיווג עליהם. כולם, הצילות אנחנו נראה בהמשך, שכשבאים לבנות את הגדלות הזאת, בונים אותה לאט לאט, עד שכל פרט יודעים לשייך לכלל וכן הלאה, אז פועלים את הדבר. יאיר שואל, אם הכתר מקבל גדלות, אז לכאורה הוא צריך לקבל את האחף שנפלו לו מהמדרגה, מקבל. אז למה המבים נשאר כפרצוף שונה, ולא נכלל בכתר ונגדל איתם? הוא כן נגדל איתם, אבל האחף שלו הם אחף שאולים ולא אחף שלו עצמו. זאת אומרת, את האחף שלו עצמו, המבים לא יכול להרים במצב הזה, כי עליו יש חוק שאסור לו לקבל, וגם אין מי שמבקש ממנו. אז הוא מעלה את החב שלו לצורך גדלות שלו. והחב שלו עולים למעלה במצב של פנים באחור. הם לא נשארים למטה. יאיר שואל, אם הכתר מקבל גדלות, אז זה המצב של פנים באחור. אז המבים יקבלו קטנות. יוני שואל, יקבלו גם את הגדנות. יוני שואל, אם נתנו להם אור עם מסך, מה הבעיה להשתמש בו? התשובה היא, שלא מספיק שיש מסך לצמצום א', צריך גם שתהיה הסכמה מלמעלה שמותר להשתמש בזה. יש לי כסף לקנות, אבל לא אסור לי לקנות חזיר. ולמה? אבל יש לי כסף לקנות. נכון, יש לך כסף לקנות, אבל לא חזיר. לכן אדם צריך להיזהר שגם אם יש לו רצונות גדולים, לא בטוח שמותר לפעול אותם. כי אתה תחת חוק. ונפעולים אצל התחתון. איזה השפעה יש להם על התחתון? אין להם השפעה. הם כמו כלים רדומים. הם בהמשך יהיה להם השפעה, כרגע אין להם השפעה. שאלה ראשונה, מה היתרון באור הבשג
לביטול צמצום ב' שאלה שנייה. על איזה גורם מפריע יתגבר כתר כשמלכות שלו ירדה לפה? מדוע זה אומר שיכול לעשות זיווג על גדלות? שאלה שלישית. בהתקבל אחר למדרגה על ידי אור הפסג, אלו אורות ומדוע יכולים להיות במדרגה שלא היו במצב אחר? שאלה אחרונה. מדוע אור הפסג מתקן את הכלים ומשלים אותם לעשר ספירות? אז למדנו רק מצב, ואיך התהליך הזה קורה עוד לא למדנו, אבל נלמד אותו בעזרת השם בהמשך.